שלך. נזכיר כמה מהקושיות שכבר הזכרנו בשנים קודמות, וננסה להשיב איזשהו דרך, אולי שונה, אולי דומה, אבל כל פנים... טוב, קודם כל, השאלה שאני שואל כמה פעמים על הנושא הזה של פק השמן, ש... לכאורה הקדוש ברוך הוא לא... נס פך השמן זה לא הדבר שהיה חייב לקרות. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא לא היה חייב לעשות את הנס בצורה שימצאו רק פך אחד קטן, וממנו יצאו פה 8 ימים. אלא אפשר לעשות שימצאו כמה פחים, מה הבעיה? זה מלכתחילה, הקדוש ברוך הוא יכול להקדים לפועל למכה, שימצאו כמה פחים. זאת אומרת, היה פה לכאורה בעיה טכנית. צריכים להדליק את המנורה, ועד שיספיקו לעשות שמן חדש, את האור, וזה לוקח 8 ימים, אז מה נעשה עכשיו? אז היה פה בעיה טכנית, אז היה צריך נס שהפך הזה שמצאו. אבל זה לא חייב להיות ככה, הקדוש ברוך הוא הגיע לדברים בצורה כזאת, זה ברור שאם זה מצאו רק פח אחד, וזה בדיוק הספיק לב אחד, ואז נוצר הצורך לנס הזה, ברור שהקדוש ברוך הוא יכול לגלגל את זה עם צורכים, שלא יהיה בכלל צורך לנס הזה, שימצאו קאץ' גדול, שמן, חבית, או כמה פחים. ברור שהיה כאן מסר, זאת אומרת, הנס הזה הוא לא... נס, כי היה בעיה טכנית ופתם את הבעיה הטכנית באמצעות נס, אלא הנס הזה היה מכוון, יש כאן מסר. ובפרט שחז"ל באו וקבעו לדורות את ה... שאנחנו צריכים לזכור את הנס הזה, זאת אומרת שיש כאן מסר, לא רק מסר לשעתו, אלא מסר לדורות, וצריכים להבין באמת מה המסר הזה. ובנוסף לכך שבעצם לגבי לכאורה הנס הגדול של המלחמה, שזה לכאורה העיקר הנקודה של חנוכה, שהם בעצם ניצחו את היוונים, על זה חז"ל לא עשו איזשהו משהו לפרסם את הנס, אין פרסומי ניסה על הדבר הזה, יש פרסומי ניסה על כזה שמן, אז צריכים להבין למה הנס העיקרי אין עליו פרסומי ניסה, ואין לו הנס הלכאורה הזאתם עליו יש את הפרסום. גם בעצם עניין המלחמות ידוע השאלה, שלכאורה הם סומכים על הנס, איך הם מצאו למלחמה כזאת. ואף על פי שאנחנו יודעים שבמלחמות אין איסור להעמיד את עצמו בסכנה, הם שום מלחמה לא תעשה. היא תגיד, לא, זה פיקוח נפש, אל תעשה מלחמה. אז שום מלחמה לא יעשו, אף פעם לא יהיה מלחמות. אלא במלחמות אין כלל כזה של פיקוח נפש, אבל זה לא במלחמת התאבדות. מה שמלחמה היא סיכוי להצליח, אז אנחנו אומרים, גם אם פה אחד, שניים, זה בסדר, אנחנו, אין כללים של פיקוח נפש במלחמה, אבל... אבל לא מלחמת התאבדות, מלחמת התאבדות מי היטיב? זה ממש לסמוך על הנס, לעשות מלחמת התאבדות, אין סיכוי. לפי חלק מהמדרשים, השאלה שהביא זה, החשמונאים בסך הכל 13 אנשים, זה כל הסיפור, 13 אנשים, כולם חכמים, זקנים, אנשים כתוב חלשים בעד גיבורים, אנשים חלשים, אנשים לא... יש עוד שמד. מלך, בסדר, זה העם יכול ליישב, אבל גם למלך, הוא לא יכול לעשות מלחמת התאבדות. זה היה שעת שמד, אולי מלכתחילה. אז מה נגיד זה שעת שמד, אבל שעת שמד, לא מצינו שזה היה הדרך בכל ההיסטוריה. הרי חנניה מזלע זיהו אמר להם, תשמע, עוד עבדו עבדו עזרו, צריכים לחלץ. אז מה הבעיה? קחו חרבות, תתחילו, מלחמה, מה הבעיה? תתחילו מלחמה. שלושה, מה ההבדל? 3,013 אנשים, זה אין הבדל. 3,013 אנשים, זה לא... זה ההבדל, זה ההבדל. תתחילו מלחמות. לא הבנתי את השאלה. אני אומר, גם בשעת השמד, לא מצינו שזה גישה. פה מצינו בחנוכה, רוצים להביא את הקופה מחנוכה למקום אחר, אבל לא מצינו בכל היסטוריה שזו הייתה גישה כשיש שעת השמד. שעת השמד, אז אתה תעשה את המצוות שלך, יהרגו אותך, יהרגו אותך, זה שעת השמד. רב עקיבא לא אמר מתי יבוא זה נהדי והקיים. זה הוא בעצמו, או בעצמו, הוא בעצמו, לא הלך להילחם, הוא מת. הוא בכל עשה הרגעי מלכות, לא פתחו מלחמה. מה אתה אומר, מלך לומד, אתה רוצה להרוג אותנו כי אנחנו לא עובדים עבודה זרה, אנחנו מלמדים תורה ברבים, אז אנחנו נהרוג אותך, פותחים מלחמה, לא עשה את זה. הם מתו, זהו. הוא הלך ללמד תורה ברבים ונהרג, אז זהו, זה הגישה. אף פעם לא היו גישה כזאת, שעכשיו יוצאים מלחמה. בינו, אחרי השיר. מוסר. עכשיו, כל פעמים יש פה משהו, נגיד, בוודאי לא דומה למה שמצאים בכל שאר המקומות. יש פה משהו שונה. עכשיו, יש גם את המדרש בראשית רבה, שכתוב יעקב, זה בין שיניים, אולי נקדים עוד משהו, אולי קצת הערה, שגם הנס לכאורה, הסגנון של הנס שהיה להם, זאת אומרת שה-13 האלה נלחמו, האם הקדוש ברוך הוא רצה להציל אותם,
זה גם הצלה הייתה מוזרה, כי 13 נגד כולם, זה אין איזה שהוא, זה מהלך לא מצוי. ואני חושב כמה שהיה, במקרים כאלה, הקדוש ברוך הוא השם נלחם להם, כמו היה עם מחנה הלם, היה כל מיני הזדמנויות שהקדוש ברוך הוא נלחם להם, הוא הרג את כולם, או שהפחיד את כולם, או שכולם ברחו, זה היה יותר מתאים, אבל רק כשיש לך 13 אנשים ללחם, אז כן, תן לי ללמוד תורה. אולי זה המסור הנפש, התחילו את המלחמה בסדר, אבל כמו כמקי הפרסוף, התחילו, אחר כך הקב"ה סדה את העניין, לא, כאן, הקב"ה נתן עניין לכם, בסדר רצינות, מההתחלה עד הסוף, הם נלחמו, ובכלל יש פה איזה סגנון מיוחד, זה לא, זה משהו, זאת אומרת, אין פה קושייה, אבל זה משהו שצריך לשים לב, שהסגנון, היה כאן סגנון מעניין, שזה לא, בדרך כלל, לא זה הסגנון שקורה בדרך כלל בהיסטוריה של העם היהודי. אז זה דבר שצריכים להביא את המדרש הזה שהתחלת להכיר אותו. יעקב זיווג שיניים כנגד שיניים וכו', לוי כנגד מלכות יוון וכו', ביד מי מלכות יוון נופלת, ביד בני חשמונאים שהם משבט לוי, משל לוי. אז זאת אומרת שמי ראש, כאילו נוסד שמי זה שמתאים להילחם נגד היוונים, שבט לוי. אז צריכים להבין מה המיוחד בשבט לוי, שדווקא להם מיוחד דווקא היוונים. תגיד שבט לוי הכי קדוש, בסדר, גם עם האדומים, גם בבלים, יש פה משהו מיוחד לוי מול יוון, צריכים להבין מה העניין בזה. גם על הנושא שאיך פתחה מלחמה, כמה פעמים הזכרת את המדרשים, שהייתה ביתו של מתתיה הכהן גדול, היא זאת שבעצם העיר את הנושא הזה שצריכים ללחם, צריכים לצאת למלחמה. אז בדרך כלל למדתי מצד זה שזה כאילו לכאורה, זה התחיל בצורה מכוערת, אבל אני רציתי לעמוד על פעם מקושי אחר שיש בדבר, שבעצם כאן מי שבעצם אמר לעם ישראל מה לעשות, זה היה נערה סך הכל קלה, זה סתם היה מוביל מוקדם, קלה מסתם, אני יודע כמה, 13, לא יודע כמה הייתה, אז הנערה הזאת היא זאת שבעצם נגדה, אני חושב שאם אנחנו נדמיין במושגים של ימינו, זה כמו ש... של הרב שטיינמן, שהשם של הרב בריאות, הוא אסף את היה גיוס בני ישיבות, אז הוא אסף את כל הסוגים של מועצת חכמי התורה לכל סוגיה, עם האדמונים והחכם שלום, הביא את כולם. אז הם יושבים שם, שומרים את הראש, מה לעשות בגזירת הגיוס? אין להם פתרון, מגיע למסקנה, אין לנו פתרון. מגיע פתאום איזה נערה בת 13, אומרת שם, אתה יודע מה, תעשו ככה, אז בכלל זה מוזר, ככה זה... היא זאת שהייתה צריכה להביא להם את הרעיון, מה לעשות, מה... היא שהייתה צריכה ללמד אותם, היה שם חכמי ישראל, היה שם כהנים גדולים, היה שם אנשים גדולי המעלה, זה היה סעודה של מתתיהו, זה בכלל היה שם כל גדול ישראל היו שם, אז מה היא זאת שצריכה לגלות להם מה לעשות? יש את המדרש שידוע, בראשית רבה, שמלכות יוון השיחה עיניהם של ישראל ובנותיהם, שאתה אומר להם כתבו על קרן השור, אין לכם חלק מלכי ישראל, אז כמה פעמים עמדנו בזה, שאתה לוקח את המהר"ל, שאומרים שרצו להזכיר להם חטא העגל, אז זה למה, מה נאבד ליוונים שצריכים להזכיר לעם ישראל את חטא העגל, זה מה שמעניין אותם עכשיו להזכיר להם את חטא העגל, אולי שיזכיר להם את חטא המרגלים, מה יש להם בעניין הזה? וגם הסתירה הזאת שאלנו גם כן פעם, ש... אתם אומרים שזה אלוקי ישראל, אין לכם חלק מאלוקי ישראל, אז האדם אומר לי, אלוקי ישראל, הם אומרים, תחליטו, או שזה אלוקי ישראל, לא אין לכם חלק, זה סותר אחד את השני. אפשר לה את השעון שלי, לא? אז היסוד להשאיר את הדברים האלה, יכול להיות שהיסוד הוא יסוד ידוע בגרסאות שונות, אבל אני אחדד את הדברים, אני חושב שאין בית המדרש בלא חידוש, איך ש... כשאנחנו נוריד את זה. החנוכה זה על שם חנוכת המזבח, חנוכת בית המקדש במאה החשמונאים. זאת אומרת שהמהות של החג, השם מראה על מהות. זאת אומרת שהמהות זה העניין הזה של בית המקדש, שבית המקדש בעצם התכלית שלו זה ושכנתי בתוכם, זה עניין של השראת השכינה, זה עניין של גילות המציאות הרוחנית בתוך העולם הגשמי שלנו. אז באמת כדאי להתבונן באמת על ההתייחסות של כל מלכות ומלכות כלפי הנושא של בית המקדש. הרי שמלכות בבל ומלכות אדום הם החריבו את בית המקדש, הם מבחינתם בית המקדש צריך להיות מלכות. מלכות פרס
לא רק שלא הקריבו, הם גם בנו אותו בשלבים מסוימים, פעמיים, פעם ניסו לבנות, התייאשו, אחר כך בנו בפועל. בזמנים מסוימים בכלל הם מוכנים לבנות את בית המקדש, לא רק לא להחריב, אלא גם לבנות אותו אפילו מוכנים. זה מבחינת מלכות פרס. ומלכות יוון, תימו את בית המקדש. להחריב אותו, תימו אותו. אז צריכים להבין מה זה השינויים האלה בגישה. יש כאן מצד אחד את הנושא הזה של תכלית בית המקדש, שכנתי בתוכם, אותה כילוי של המציאות הרוחנית בתוך העולם הגשמי, ותייחסות של הימים. אז הנוצרים, שזה מלכות אדום, זה ידוע, ידוע הקושי שלהם בכל הנושא הזה של רוחניות, שהם מבינים שיש דבר כזה רוחניות, הם בסך הכל אדום, יש להם איכשהו קשר לאבות, אז הם יודעים, הם יכולים לצפות שיש דבר כזה רוחניות, יש דבר כזה רוחניות, אבל הם מתקשים להבין ששייך בתוך גשמיות להתחבר לרוחניות. לכן הם מבינים שאחד שרוצה להיות קדוש, רוצה להיות רוחני, אז הוא צריך לפרוש מאישה, אסור לו להתחתן, הוא צריך להתנזל, הוא צריך להיות פרוש מהעולם הזה, הוא לא שייך, הם לא מבינים ששייך לחבר בין גשמיות לרוחניות, הרוחניות לא יכולה להיות מחוברת לגשמיות, הם קולטים, זה, יש להם השגה שיכול להיות רוחניות, כי באמת עשיו היה הבן של יצחק אבינו, יצחק אבינו זה עולה תמימה, זה שהעולה כולה נשרפת, זה כולה של הקדוש ברוך הוא. הוא גם היה עיוור, האדם שהוא עיוור הוא פורש מכל העולם הזה, הוא לא סתם דומה כמת, כי בעצם הוא פרוש מהעולם הזה, הוא בתוך המחשבות שלו, בתוך העולם של עצמו, לא מקושר לעולם. אז זה השייכות שהיה לו, של עשיו, לנושא של רוחניות, אז רוחניות אצלו זה משהו פרוש, זה משהו שמנותק לעולם הזה, אז לכן לא בכדי, הוא הציע ליעקב, בוא נחלק, אני לוקח עולם הבא, אתה לוקח עולם הזה, כי מבחינתו זה מופרד. אז כשיעקב נחל גם עולם הזה, גם עולם הבא, זה לא נתפס אצלו. גם עולם הבא, זה לא יכול להיות, מבחינתו, תפיסתו של עשיו, זה חייבים לחלק את זה, זה לא שייך שניים ביחד, זה לא יכול להיות. אז לכן גם בית המקדש, שבעצם הוא מסמן את זה שכן, הנה, בתוך הגשמיות כאן יש את ההתגלות של הרוחניות, ושכנתי בתוכה, שלת השכינה בתוך מקום גשמי, אז מבחינתו זה לא יכול להיות, זה נגד ההבנה שלהם, אז זה חייב להיחלב. כמו שבעצם מסב מחל את הבכורה, הבכורה זה הכהונה, כל הנושא של עבודת המקדש, מבחינתו זה מופקע. זה נושא שהוא לא קיים, הוא לא יכול להיות, ולכן מבחינתו מחריבים את בית המקדש. מלכות פרס, כותב המהר"ל שמלכות פרס זה העניין, זה אותו רעיון של בני ישמעאל, למרות שמבחינה ביולוגית הם לא בני ישמעאל הפרסים, אבל מבחינת שורש הנשמות, זה בני ישמעאל זה אותו דבר. בני ישמעאל שהגיעו בדור שלנו, אומר המהר"ל, זה נמצא הכל מהדור הבא של אותם פרסים, הם חזרו בחזרה, זה אותו פרס ובני ישמעאל זה אותו דבר. אז לכן, אצלם גם כן, בסופו של דבר יש להם שייכות לעבוד, אז הם מבינים שיש דבר כזה רוחניות. אבל אצלם הרוחניות נתפסת בתוך גשמיות, כמו שאומר הרמב״ם, אומר הרמב״ם, הוא צוחק, הוא אומר, הישמעאלים, מה חושבים שזה רוחניות, מה חושבים שזה עולם הבא, זה שיקבלו הרבה נשים, אין אוכל, שתייה, אז הם מבינים שצריך להיות רוחניות, אבל אצלם הרוחניות נתפסת בתוך דבר גשמי, הם תופסים רוחניות בתוך דבר גשמי. כי איך באמת היו, הקשר של בני ישמעאל לרוחניות, זה ביתו של אברהם אבינו, אברהם אבינו היה איש החסד, אל הבקץ אברהם, להכניס את הערבים, שיבואו, שיאכלו, אז אצלו, אצל בני ישמעאל, ההשגה שלהם לרוחניות, זה בתור דבר גשמי, הם תופסים את זה דבר גשמי, הם לא מצליחים להגיע יותר מזה. הם מבינים שיש להם שייכות, הם מבינים ששייך רוחניות, אבל אצלם נתפס שרוחניות זה משהו גשמי. זה רמת ההשגה שלהם. אז לכן, הם מבחינתם אין להם בעיה, בית המקדש לא סותר אותם. כי הם מבינים שיש גשמיות ויש רוחניות, רק שהם לא מבינים מה זה רוחניות. מבחינתם רוחניות זה משהו גשמי. אבל אין להם בעיה רוחניות, הם לא מתנשים, יכול להיות גשמיות, רוחניות, הכל, רק שהכל נתפס אותם בתוך גשמיות. אז אין להם בעיה, בית המקדש לא סותר את העקרונות שלהם, ולכן מלכות פרס יכולים גם לבנות את בית המקדש. זה לא סותר, הם לא מרגישים שזה סותר את המות שלהם, הם פשוט לא מבינים מה זה, אבל זה לא סותר את כל העקרונות שלהם. לכן לא בכדי אחשוורוש השתמש בכלי המקדש לסעודה שלו, כי מבחינתו זה אותו דבר. בתפיסה שלו זה אין הבדל, זה הכל, הגשמיות והרוחניות זה הכל אותו דבר. הרוחניות היא בעצם תופסת אותו דבר גשמי. עכשיו מלכות בבל, זה יותר פשוט, הם בעצם אין להם שום שייכות לאבות, אז לכן אצלם אין בכלל מושג של רוחניות.
יש רק גשמיות, אין דבר כזה רוחניות. זה לא כמו, אמרנו עשיו לא יודע איך לחבר גשמיות עם רוחניות, הישמעאל, יש רוחניות ויש גשמיות, רק שהוא מסתכל על טוב וטוב, הוא תופס את הכל בתור דבר גשמי, אבל זה בבן, זהו, אין רוחניות וזהו, אין להם קשר לעבוד, אצלם זה רק גשמיות. ולכן, אצלם הדבר הכי מרומם, אצל נבוכדנצר, מה הדבר הכי מרומם? לא פסל של עצמו, נבוכדנצר תופס הדבר הכי מרומם שיש, זהו בעצמו. כל העולם, בחייבת כל העולם יש לחבות אליו, אותו אוכל ענבות חיות, האדם הזה, הוא תופס שזה הדבר הכי מרומם שיש, זהו בעצמו. זה מה יש מבחינת הדבר הכי מרומם, וזה כל העולם כולו צריך להשתחבות, פסל כזה. פסל של עצמו. אז זה דרגת התפיסה שלו, ולכן אצלו כאן כאן בית המקדש בעצם מסמל את השראת השכינה, שיש רוחניות, אז ודאי שאצלו, מבחינתו זה צריך להיחלב. לכן בבל, מבחינת מרבו בבל, גם כן נחלב את בית המקדש. מלכות יוון, עכשיו הגענו סוף של מלכות יוון, בדומה למלכות בבל, אין להם, לא מגזע עבור. לכן הם לא זוכים להבין את הנושא של רוחניות כפשוטה. אבל סוף סוף יש פשוטו של יפת, הם מחפשים, הם מבינים שצריך להיות משהו מרומם, הם מבינים שצריך להיות משהו קצת יותר גבוה, רק שעדיין בתוך הרוחניות, בתוך הגשמיות, כי הם לא יכולים לקלוט, מושג של רוחניות לא יכולים לקלוט, חנתם זה רק גשמי, רק שבגשמי הם מחפשים שיהיה משהו מרומם, פשוטו של יפת, הם מחפשים את החוכמה, הפילוסופיה, המדעים, הסטטיקה, הם מחפשים דברים מרוממים, אבל בתוך הגשמי הם לא קוטים שיכול להיות רוחני. ולתן רוחני לא יכול להיות, כי אין להם שייכות לעבוד, אבל... אז זה הפוך מבני ישמעאל. זאת אומרת, בני ישמעאל, אצלם יש רוחניות, אבל הם תופסים את הרוחניות בתור דבר גשמי. יוון, אצלם אין רוחניות, אבל גם השמיות הרוחנית. זאת אומרת, הגשמיות, הם תופסים אותה בתור דבר... בתור רוחניות מזויפת, זאת אומרת, בתור דבר כאילו ש... כביכול רוחני, זה לא רוחני, זה גשמי. אבל הם תופסים גם הגשמי יכול להיות כביכול רוחני, אבל לא רוחני. זאת אומרת, מרומם בתוך המסגרת של הגשמיות. אז לכן, מבחינתם, בית המקדש יכול להיות בית המקדש, צריך להיות רוממות, צריך להיות מקום לרוממות, צריך להיות, בית המקדש צריך להיות. אבל לא טהור, לא השראת השכינה, לא רוחניות אין דבר כזה רוחניות. יש, בתוך הגשמיות יש רוממות, אז צריך להיות מקום לרוממות, זה צריך להיות. אבל לא השראת השכינה, לא טהרה, לא קדושה, לא דברים, לא זה, זה רוחניות לא קיימת. מבחינתם זה לא קיים. מה שנתפס בשכל האנושי זה מה שקיים. השכל, המרומם, והפילוסופיה, וזה, זה נתפס, זה קיים, זה טוב. אבל מעבר לזה, לא קיים. אז לכן מבחינתם צריך לטמות את זה, צריך זה, בלי השראת השכינה. בית המקדש כן, אבל לא השראת השכינה. אז ההבדל הבולט, בין החוכמה, שזה מה שיוון קוראים לזה החוכמת האנושי, לבין חוכמת התורה, זה העובדה הזאת שהחוכמת האנושית, בגלל שהיא גשמית, אז בהכרח שהיא מוגבלת. כל דבר שהוא גשמי, הוא מוגבל. אז היא מוגבלת לכלים של השכלי. כמה שאדם... הזמן נגמר, אז אני בכל זאת רק התחלתי. אז... אנחנו סדר בית נאחר בהתאם לאיכור שלנו עכשיו, והסדר בית יתאחר. יכול להיות שיש כאלה שאין להם נפקמין, יכולים לנסוע ישר. אם יש כאלה שכאלה. טוב, עקוב פנים... העניין של החוכמה האנושית חייבת להיות מוגבלת. גם אם אחד מאוד מאוד כישרוני, אבל בסוף הזה יש איזושהי הגבלה באיזשהו מקום. מה שכן, חוכמת התורה, בגלל שזה חוכמה רוחנית, זה חוכמת האלוקי, חוכמת הקדוש של הקדוש ברוך הוא. אז למרות שהיא יולדת, בעצם ניתנה למתנה כאן לעולם הזה, אבל גם כל שייך הרוחניות יכולה להתגלות גם פה, ולכן החוכמה של התורה היא בלתי מוגבלת גם פה, בתוך העולם הזה, בתוך הכלים הגשמיים. לכן גם אדם בתוך השכל האנושי שלו יכול להגיע לכמות של תורה, שלפי דרך הטבע זה לא שייך שיהיה לו כמות של תורה, ויכול להגיע לעומק של תורה, שזה כבר, זה השגה, אדם יכול להגיע להשגה, דברים שזה בעצם לא נתבלת, זה לא, בשכל האנושי הוא לא יכול להגיע לזה. אבל בחוכמת התורה הוא יכול להגיע גם מעבר למה שהשכל יכול לקלוט, גם מבחינת האיכות של התורה, זה מה שנקרא השגה, זה בעצם הבנת התורה מעבר ליכולת הגשמית של השכל, וגם מבחינת כמות התורה, אדם יכול להגיע לכמות של תורה יותר גדולה, לא גם משה רבנו, אני יודע, כל מה שתלמיד עומד לשאול לפני רבו, הרי זה כמות
שאין לו שום שכל אנושי לא יכול לתפוס. זה כמות בלתי מוגבלת, זה שנים שנים של דיבורים של תלמידים, שזה משך כל הדורות, הכל זה נתפס. לא נתפס בעולם הזה. אז משה רבנו, אנחנו מבינים, זה כתוב בפירוש, אבל גם הוא מסר את זה לישוע, וזה התורה נמסרה במשך הדורות, זה כמות של תורה שלא שייך בשכל אנושי לא יכול לתפוס כזאת כמות, אבל היא הכמות הבלתי מוגבלת, כמות התורה הרבה מן הים, וכל הכמות הזאת יכולה להיות, כי התורה היא חוכמה אלוקית, אז יש גם את הרוחניות, כשהיא נמצאת פה בתוך הגשמיות, אז אין לה הגבלה. זה רוחניות, רוחניות אין לה הגבלה. אז גם פה בתוך הגשמיות אין לה הגבלה. אז זה היוונים, לא, זה היוונים צריכים להילחם, זה לשקפם תורתך. חוכמה כזאת שהיא בעצם מסמלת פה משהו בלי הגבלה, משהו רוחני, חוכמה רוחנית, אז הם צריכים לשקפם תורתך, למרות שהם מעריכים גדולים של החוכמה, אבל חוכמת התורה זה בעצם חוכמה רוחנית, אז הם צריכים לשקפם תורתך, נגד זה הם נלחמים, זה נגד האידיאולוגיה שלהם, נגד התפיסה שלהם. וגם להעבירה בחוקי רצונה, כל מה שהוא חוק, שהוא לא מובן בשכל, אז זה פסול מבחינתם, הם השכל כן, זה ממות צריך, צריך אולי כבוד הבאים, דברים שהם מובנים, אבל חוקי רצונה, דברים שהם לא מובנים, שזה כבר בעולם הרוחני, זה לא שייך מבחינתם, זה מה שמעבר לשכל, מה שמעבר לגשמיות לא יכול להיות, אפשר להיות מרוממים, אבל בתוך הגשמיות. וכל שכן שהם הקפידו על המצוות, שהם בעצם באות, הם כביכול מדכאות את הגשמיות. שבת, שזה איסור מלאכה, אדרבה, מה מלאכה? היצירה, דווקא היצירה, מה, פרזיטים, דווקא... לא, זה מדכא את הגשמיות, זה מדכא את הגשמיות, זה בכלל, זה מקפידים, שבת, מילה, שזה בעצם אומר הרמב"ם, שזה בא לדכות את התאווה, אז זה בעצם, אתה מדכא לנו את הגשמיות, זה לא שייך. ראש חודש, זה בעצם קביעת כל החגים, זה שוב הנושא של ביטול מלאכה. אז זה דברים שבאים בעצם לדכות את הגשמיות,